בני ברק עיר מאוד מאתגרת בהווייתה, גם הצפיפות שלה וגם כל המנהגים, אז ל"ג בעומר אנחנו חווים אותו בעשרות מונים יותר ממה שעיר אחרת חווה. הקבעים פה נערכים כבר כמה שבועות מראש, גם בתיאום עם כל כוחות עם המשטרה, כדי שלא ישימו מדורות במקומות שיכולים לסכן אותנו. אנחנו רואים פה למעלה גם מדורה מאוד גדולה שככה יכולה לתפוס את העץ. אתם הולכים להפסיק אותה? כל עוד המדורה לא מסכנת, אנחנו שותפים לאווירת החג, אנחנו בעד שהתושבים יחגגו ל"ג בעומר, כל אחד והמנהגים שלו, אנחנו לא מאלה שיבואו וישביתו שמחות. ברגע שהמדורות מסכנות, אז אנחנו כן מבקשים להזיז. יש פה קונטיינר שאתה רואה שיש בו דברים, הייתה פה מדורה שאמרנו להם להזיז. אנחנו בהשגחה כל השבוע הזה וממשיכים כל הלילה גם. האוכלוסייה משתפת פעולה, במיוחד שאנחנו עושים ערכות מוקדמת. אם אנחנו עובדים בהסברה גם עם ראשי הקהילה וגם עם כל הרבנים, וגם העבודה שהכבאים עושים, כל שריפה שהם באים ומביאים פליירים שמסבירים. כמה המשמרת הזו קשה יחסית לימים רגילים? היא הרבה יותר עמוסה, יש הרבה יותר אירועים, יש לחץ מבחינת כמות הכבאיות על כמות האירועים, אבל אנחנו עומדים בלחץ ועומדים, נותנים עבודה. ספר לי טיפה על החוויה של המשמרת הזו. יש תדרוך בתחילת המשמרת, נערכים, יש אחר כך חלוקה לגזרות לפי חלקי העיר, ואז אנחנו מתפרסים בעצם כל כבאית וצוות על גזרה, והיא תופסת כוננות, ולפי הדיווחים אנחנו פורסים לתוך האירועים. עד כמה קשה מול התושבים פה בבני ברק, מבחינת מדורות שמנסים לעשות במקומות שאסור וכדומה? אנחנו מבינים את החשיבות של הצורך של החג ולקיים את החג. אם יחד עם זאת יש את הסכנות ואת הלחץ, כאילו שהמדורות עצמם, כאילו שהן יכולות להגיע לגבעים מסוימים, קרובות למגורים, קרוב לקווי מתח וכאלה, אנחנו בהשגחה תמידית כל הזמן, אם צריך מורידים את הלהבות, מדברים עם האזרחים, מסבירים להם, לא נגררים לעימותים. ערב הזה ראינו כבר כמה מדורות שהיו קרובות לבתים, ספר לי טיפה על אירועים שקרו פה היום. נכון, יש קרבה של מדורות, אחת לשנייה אנחנו מבקשים מהם לא להדליק את הכל ביחד, כדי שישאר מרווח בין מדורה למדורה שהילדים מסתובבים סביבם. נפסו לנו עצים בקברת המדורות, הורדנו להבות, משתלטים, הכל בסדר בינתיים. אין אירועים מיוחדים ממש.